הכלבייה בשבילי היא מקום שאתה יכול לבוא אליו, להיות עם הכלבים, לצאת איתם לטיול, ללמד אותם תרגילים, או סתם לשבת ובאמת לדבר עם הצוות. מלא שמחה, מלא אנרגיה, מקום שבו אפשר פשוט לשבת עם קנר כושר ולנוח. אני פגשתי את הרקולס פעם ראשונה בים. פגשתי אותו פצוע, נובח ומפוחד מאוד. הרגל שלו הייתה מרוסקת. אז אחרי הרבה טיפולים וניתוחים ובדיקות הוא הגיע לכלבייה פה. וזהו, ועכשיו אני איתו פה בכלבייה. האמת שהדבר הראשון שראיתי בו זה פשוט הסתכלתי עליו וחייכתי. הוא היה מפוחד, אבל ראיתי שהוא טוב ושהוא מתוק. הוא עבר שינוי ותהליך. Geil aus! Was ich mach, was stoppt das jetzt?